היי גייז, ותודה שחזרתם לעוד סרטון. אז היום אני הולכת להראות לכם איך עושים את שלושת הלוקים האלה ללק. אל תשכחו למטה בתגובות להגיד לי איזה אהבתם הכי הרבה. אז לסגנון הראשון אני בעצם קוראת מניקור טרופי, וקודם כל אני מתחילה עם הגנה על הציפורניים שלי מהצהוב שיכול להיות מלאקים. זה מוצר של אני שבאמת מגן מצהוב, כל המוצרים שהשתמשתי בהם יהיו רשומים למטה. אז דבר ראשון אני לוקחת לק בצבע בננה או צבע צהוב ושמה בעצם על חצי ציפורן, ואני גם משנה את הצד, זאת אומרת על ציפורן אחת אני עושה מצד ימין, ציפורן ליד אני עושה בצד שמאל ומחליפה. ואז אני לוקחת לק בגוון קטמטם קורל ורוד כזה, צבע שאני ממש ממש אוהבת, ומורחת את החצי השני של הציפורן. לציורי לקים אני אוהבת להשתמש קודם כל במשטח פלסטיק, ככה אני יכולה לנקות את זה ממש בקלות, וגם כל מיני אביזרים כמו מברשת או דוטינג טול, משהו שעושה נקודות, אפשר לקנות את זה גם בביוטיקר, לא צריך להשקיע הרבה כסף. אז אני לוקחת פה איזשהו לק בצבע טורקיז ובעצם מניחה כמה נקודות כמו שאפשר לראות על המשטח הפלסטיק, ואז אני יכולה מאוד בקלות לטבול את המברשת ולצייר פס באמצע בין הוורוד שציירנו ובין הצהוב שציירנו, ואז אני בעצם משני הצדדים עושה כמו עלים, מה שהיה הכי חמוד והכי מתאים לגודל של הציפורן שלי זה היה לעשות שלושה פסים ככה, אבל אם יש לכם ציפורניים ממש ממש קטנות יכול להיות שיהיה מקום רק לשניים, מה שכן חשוב כן להשאיר מקום בין לבין שנוכל לראות את הוורוד וצהוב מתחת, ואז אני לוקחת איזשהו גלוסי טופ קוט ומורחת מעל, וזה בעצם המניקור הטרופי שלי ואני מתה עליו, אני חושבת שהוא ממש ממש חמוד. ללוק השני אני קוראת French Manicure Minutes, וזה משהו שככה ניסיתי על הדרך ומאוד מעניין אותי מה אתם חושבים עליו, בעיניי יצא ממש חמוד. אני משתמשת בלק הזה, זה השיר טנס של OPI, זה לק בעצם חדש שהוא לא אטום, ובעיניי הוא נותן בסיס ממש ממש יפה לציפורניים. אפשר לראות שניסיתי בהתחלה לעשות איזשהו פרח על האצבע בלבן, אבל גם ככה ששמתי את הנצנצים מעל זה הסתיר את זה, אז בעיניי זה מיותר ולא צריך לעשות את זה, אבל אפשר לראות שבעצם מרחתי את השכבה הסגולה הזאת, ואז אני לוקחת את הנצנצים ומדביקה מעל. אם אנחנו רוצים שיהיה מאוד מאוד מנצנץ, אז אני מוודא שאני מרימה הרבה חומר וממש כזה מדביקה את זה מעל ולא מורחת יותר מדי, ואז אני פשוט יכולה לקחת לק לבן ולעשות פס לבן רגיל כמו שעושים בכל מניקור צרפתי או French manicure French כמו שאומרים בארץ, ובעצם עושה כאן את הפרנץ' כמו שאני אוהבת באובי. אני אוהבת שזה קצת עבה, אני לא אוהבת שהפס לבן דק מדי, ואז אני שמה גם שכבה של טופ קוט מעל בשביל שזה יתייבש מהר ובשביל שזה יחזיק מעמד באורך כל השבוע, ויצא ממש חמוד בעיניי, זה כזה משהו שונה וקיצי יותר לפרנץ' הרגיל המשעמם. ללוק השלישי אני קוראת גינת פרחים, כי זה ממש פרחוני וממש מזכיר לי גינה, זה ממש ממש חמוד, ואני משתמשת כבסיס בצבעים חלביים כאלה, אז אחד יהיה ירקרק יותר ואחד יהיה ורדרד יותר, ואני בעצם עושה אצבע ככה, אצבע ככה, אפשר להחליף ביניהם, אפשר גם להשתמש באותו צבע בסיס על כל הציפורניים. רציתי בעצם להראות לכם איך אני משתמשת בצבעים כאלה חלביים, כי בדרך כלל שכבה אחת באמת לא מספיקה כי הם לא כאלה אטומים, אז אני שמה שכבה ראשונה מאוד מאוד דקה וכלילה, כי אני לא רוצה לשים יותר מדי עבה, כי אז זה לא מרזיק מעמד. ואז אפשר לראות שאני נכנסת כאן עם השכבה השנייה, ופה אני כבר שמה הרבה יותר חומר, וזה באמת קוראים לזה להיות אטום, וככה אני אוהבת שהלק שלי נראה, שממש נראה אטום כזה וחלבי, ולא רואים את הציפורן ממתחת. אז זה בעצם הבסיס, אני נותנת לזה להתייבש לגמרי, ואז עם ה-dotting tool או הכלי לנקודות, אפשר גם להשתמש בקיסם, או כן, קיסם, בשביל לעשות את זה. אני לוקחת לק לבן ובעצם ציירתי נקודות על האצבעות, שזה יהיה הבסיס לפרח שלי. ואז אני לוקחת את הצבע הוורדרד הזה, או אפשר לעשות את זה באמת עם כל צבע, גם סגול זה יכול להיות מהמם, ואני שמה 5 נקודות מסביב לנקודות הלבנות שציירתי מקודם, ואני דואגת שכל הנקודות יהיו מחוברות, ורק שהלבן יבצבץ לי באמצע. וככה אני בעצם מייצרת את הפרחים, זה ממש ממש קל.
הסיבה שאני שמה את הנקודה הלבנה באמצע, כי אחר כך אני עוברת עם הצהוב הזה, ואני רוצה שהצהוב ייראה צהוב. לפעמים אם שמים צהוב מעל ירוק או מעל ורוד, זה יכול לשנות קצת את הצבע. אז קודם כל אני מנטרלת את הרקע עם הנקודה הלבנה, ואז הצהוב באמת נראה צהוב מעל. וזה בעיניי ממש ממש חמוד. כמובן שאני לוקחת את הגלוס טופ קוט, הכל תמיד נראה יותר טוב כשמשתמשים בטופ קוט מעל, וזה בעצם המניקור השלישי. אז אני מקווה מאוד שנהנתם, תגידו לי איזה אהבתם הכי הרבה, ונתראה בסרטון הבא. ביי!